שלום לכולם, כאן רון רזניק, מאמן כושר גופני, והיום אנחנו נעשה אימון כתפיים בחדר כושר. בעצם האימון הזה מיועד אך ורק למתחילים. אנחנו נעשה בעצם 3 תרגילים שיעבדו לנו על הכתפיים. אנחנו נעשה קודם כל תרגיל שעובד לנו על הדלתא הקדמית, שזה בעצם הכתף הקדמית. אחרי זה נעבור לכתף האמצעית, לדלתא התיכונה, ובסוף בתרגיל השלישי אנחנו נעשה תרגיל לכתף האחורית, לדלתא האחורית. ושימו לב, אני מתחיל מהתרגיל הראשון. שימו לב, כל מה שאני צריך זה בעצם 2 משקולות, ואני מתיישב גב ישר, ואני בעצם עושה את התנועה הזאת מפה לפה. מרים את המשקולות לרוחב כתפיים, ומחזיר חזרה, ועוד פעם, מפה לפה. זה התרגיל, זה עובד על הכתף הקדמית. כמובן שאני יכול גם לשנות משקל, לעבור למשקל גבוה יותר. ועכשיו אני אגיד לכם את התרגיל השני. התרגיל השני עובד לנו בעצם על הכתף האמצעית. שימו לב, זה נראה ככה. שימו לב שאני לא עובר את הקו כתפיים, זאת אומרת אני לא מרים את המשקולת גבוה מדי בצורה כזאת, אלא מגיע לרוחב כתפיים. זה תרגיל מעולה שעובד לנו על הכתפיים. כל מה שאנחנו צריכים זה בעצם משקולות וכיסא להישען עליו, והתרגיל הנוסף שלנו הוא תרגיל לדלתא האחורית. שימו לב. זה התרגיל השלישי. התרגיל הזה עובד לנו בעצם על הדלתא האחורית, על הכתף האחורית. שימו לב שסידרתי כאן את הספסל בשיפוע שמתאים לי, שיפוע 8, שיפוע 9, 10, שניהם בסדר, העיקר שיהיה פה איזשהו שיפוע שבעצם יאפשר לנו לגלוש למטה עם הגוף. החזה שלי עכשיו בעצם על הספסל, ואני לוקח את 2 המשקולות, שם אותם למטה, אוקיי? 2 ידיים ישרות, הרגליים שלי על הקרקע יציבות, ומפה אני עושה את התנועה הזאת, אוקיי? שוב, אני מרים את המשקולות עד לגובה כתפיים, ומחזיר חזרה, אוקיי? זה יכול להיות קשה לי אם אני עושה את זה כבר בכמה חזרות, זה יכול להיות קשה לי, כמובן שאם אני מגדיל משקל זה יכול להיות קשה לי. עכשיו לצורך הדגמה זה רק 2 קילו, ועוד פעם אני אעשה את התנועה מפה לפה. זה עובד לי באופן מצוין על הכתף האחורית, ואני גם לא הורס את הגב. וזהו חברים, עד כאן סרטון אימון כתפיים בחדר כושר, סרטון למתחילים. שיהיה לכם בהצלחה, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי ronreznik.co.il, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.